קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם. אנחנו נמצאים ביום השני. בלי ספק, יש התחדשות והתרגשות ביום הראשון. התפעלות ורוממות הרוח, ברכת שהחיינו, שנה שלמה מחכים לזה. ויש משהו ביום השני, שמי שלא שם לב אליו, אז יש איזה מין קריסה כזאת. תמיד היום השני, בכלל, באופן כללי, הפעם השנייה היא תמיד פחות מתרגשת. כבר יש איזו התרגלות, הסתגלות. ככה זה נכון, כשאדם מגיע למקום מסוים, אז היום הראשון שלו זה ההתפעלות. היום השני זה כבר הרגל. יש משהו ביום השני, אומנם בדקות, כן, ההרגלים הולכים ומתוכפים, אבל יש משהו בפער שבין היום הראשון ליום השני, שמישהו... יש לו רגישות, הוא שם לב לזה. ויש פה מקום לשבר. בעולם הכלכלה זה נקרא משבר השנה השנייה. מושג כזה. יש אומת סטארט-אפ, אנחנו אומרים שזה אומת הסטארט-אפ. עוד דבר מהיוונים. אבל בגדול יש איזה בחינה כזאת ש... מגיעה איזו חברה, בשנה הראשונה היא פותחת בכל תרועה רמה ומרוויחה ועושה פלאות, ובשנה השנייה יש איזה מין קריסת מערכות כוללת. זה ממש מושג שמוכר בעולם הכלכלה, שחברות צומחות בשנה הראשונה, בשנה השנייה הן קורסות. משבר השנה השנייה. אני לא יודע מה ההסבר הכלכלי, אני יודע מה ההסבר הרוחני. בשנה הראשונה יש התרסות, יש פעלות, יש פעמות, בשנה השנייה כבר יש רגילות. וכשמגיעים לרגילות, אז ליבנו גס בדבר. וליבנו גס בדבר, אז אנחנו עכשיו, כבר זה פחות מרגש, זה פחות מפעיל, זה פחות מפעיל. וממילא גם יש איזה מין, אחרי הרגילות זה גם יכול להיות ביזיון, הסתגלות, רדידות של המציאות. אנחנו מדליקים ביום השני ואנחנו רואים פה ביום ראשון. הנרות האלו קודש. יש דברים שאדם צריך לקבוע בנפשו שזה קודש. קודש, מילה בעצם, כמו שומע הרב הנזיר בהתחלת אורות הקודש בחלק א', מילה בעצם, מילה שהיא לא משתנה. קודש קיים לעד. קודש דבר נצחי, זה קבוע. ולכן, כיוון שהנרות האלו קודש הם, אין לנו רשות להשתמש בהם. יש דברים שאסור לנו לגעת בהם. אתם צריכים לדעת שעליהם לא מדברים, עליהם לא דנים, הם לא סוגיה, הם לא התלבטות, אין אהבה אמינה, אין פלפולים. יש דברים שהם קודש. אנחנו יודעים שהקודש ברוך הוא נקרא הקדוש. עם ישראל זה עם הקודש. ארץ ישראל היא ארץ הקודש. יש דברים שאליהם אין דיונים. זה לא משהו שקשור להתפעלות וההתחדשות והיום הראשון והסטארט-אפ. לא. זה משהו שנשאר איתנו כל הזמן. הנרות הללו קודש הם. ואיך אנחנו מבטאים את זה? אין לנו רשות לגעת בהם. אסור להשתמש בהם. צריך לייחד להם מקום ורק לדעת שהם קיימים שם. ולא כל דבר לגעת ולמשמש ולעשות איזה פלפולים, כי אנחנו כל הזמן רוצים מה זה אומר לי, מה זה עושה לי, איפה אני פוגש את זה, איך אני מתחבר לזה. דבר גדול מאוד, להתחבר לכל דבר, להפוך כל דבר לחלק ממני, להכניס אותו אליי, דבר גדול. אבל בואו נודע על האמת, להכניס דבר אליי, בואו, זה קצת להנמיך אותו גם. זה לקחת משהו גבוה, משהו מרומם, ולהכניס אותו אליי. זה יש לזה מעלה, אבל יש בזה גם חיסרון. זה הופך את זה מיקר לזולל. אנחנו נמצאים ביום השני, אז אנחנו ממשיכים להתחדש, ממשיכים להתפעל. אמנם לא ברור שהחיינו, כי זה הדין, יום הראשון, זה היום הראשון, אבל אנחנו מוסיפים והולכים, וכל הזמן נראות לנו כל השם. כל יום בפני עצמו הוא קדוש, וכל נר בפני עצמו הוא קדוש. וזה לא שעכשיו בנר השני אסור להשתמש, בנר הראשון מותר להשתמש. לא, הנרות הללו, קודש הם, לא נוגעים בהם. והם לא משתמשים בהם, לא מטמאים אותם, אלא השמנים נטמאו במגע, לא צריך הרבה. מספיק שנקעו בהם, והשמן היה טמא. והשמן שחתום בחותמו של כהן גדול, לא נעשה בו שום דבר, פשוט לא נגעו בו. הוא היה חתום בחותמת. זה כבר הופך אותו לקדוש. זה כבר לא גורע את ה... אז כל אחד מאיתנו צריך לשים לב מה הדברים הקדושים בחיים שלו, שאיתם הוא לא מתעסק, שאיתם הוא לא נוגע, שהם קודש הם ואין לו שתומש בהם. אנחנו לא עושים אתם דיונים ולא דנים במציאות שלנו. טוב, אז בואו אולי נשאיר איזה 2-3 שירים, ואז גם...